התחלה. כל הברכות הן רבנן, חוץ מברכת המזון. ואכלת ושבעת וברכת. כך פוסק לנו. ככה הסבירו התוספות בראשונה שהזכרתי. אגב הראש, יותר הגימה במסכת ברכות, גם מפרש כך שזה הסמך מגעת. לעומת זאת, רבי תרונאי גאון, צמח גאון ורבי גאון, שלושה גאונים. הם מפרשים את הגמרא כפשוטה. המברך ברכה שאינה צריכה, הוא ברך שהכל. והכוס ביד שלו, אחרי שתי דקות ברך עוד הפעם שהכל. הברכה שאינה צריכה, הוכחה למטלה. הוכחה למטלה זה דאורייתא. לשון רבי גאון.